שלום לכולם ושבוע טוב לכולם. כמו שעדן ציין כרגע בקבוצה, נתבקשתי להכין לכם סקירה שבועית אה, בגלל שעדן יצא לחופשה קצרה. אנחנו רוצים שינוח ויחזור אלינו בכוחות מחודשים, והיות ויש לנו שבוע מאוד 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 עמוס וחשוב לפנינו, אני לא הייתי רוצה שנפספס כל מיני דברים שעתידים לקרות לנו בימים הקרובים, ולכן זו הסקירה. אני מראש מתנצל על איכות הסאונד, אני לא ערוך בשום צורה להכין סקירות שבועיות, אה, ואני מקווה שבפעמים הבאות אולי אני ארכוש לעצמי איזה מיקרופון נורמלי, אבל כרגע זה מה שיש לנו. אז מה מצפה לנו בעצם השבוע? ב-17 לחודש הייתי רוצה שכל אחד גם ירשום את זה לעצמו ויסמן ביומן. בשעה 9 בערב, זה יוצא יום רביעי, יש לנו החלטת ריבית. הפד אמור לפרסם אה, ב9:30 איזושהי מסיבת עיתונאים, והשוק כמובן יחגוג או לא יחגוג בהתאם. אני רוצה להדגיש ולהזהיר את כולם, בסמוך לאירוע הזה, חצי שעה לפניו, שעה לפניו, תוך כדי האירוע, קצת אחריו, אני מאוד לא ממליץ לאף אחד לפתוח פוזיציות או לחפש לעצמו עסקאות. כמו שאתם רואים, הנתון כבר צפוי, זאת אומרת שהשוק כנראה יודע לתמחר את ההורדה הזאת, ולכן דווקא כשיפרסמו את הנתונים הרשמיים יכולה לבוא איזושהי הפתעה ויהיה איזשהו ניעור של ידיים חלשות, ואתם לא רוצים להיות על הדבר הזה. אפשר לקבל שם איזשהו פתיל מאוד מאוד אכזרי, ומשם אולי המשך עליות. אז בואו נסתכל בעצם על המדדים שלנו. אני סוחר בעיקר על הנסדק, אם מסתכלים על מדדים, אבל נכון לכרגע חשוב מאוד לראות מה קורה ב-S&P, כי הם קשורים אחד לשני, הם משפיעים בצורה מאוד מאוד מכרעת אחד על השני. כמו שאתם רואים, סימנתי את זה כבר, אבל אני אסמן לכם את זה שוב. יש לנו המון פעמים קורולציה בין שני המדדים. כמו שאתם רואים, יש פה אזור ולקיחה שלו, יש פה אזור ולקיחה שלו, התאריכים חופפים לחלוטין, והרבה פעמים אנחנו רואים דווקא איזשהו פער בין שניהם. כמו שאתם רואים, הנסדק כן לקח פה נזילות ו-S&P לא לקח פה נזילות. הייתה פה העסקה המשמעותית האחרונה שהייתה, היא הייתה כאן באזור הזה, אני לקחתי ב-23 ולקחתי אותה עד ל-24,000 נקודות ושחררתי אותה. אבל כן יש לנו איזשהו פער, כמו שתראו, יש פה אזור נזילות שלא נלקח על ידי הנסדק, והוא כן נלקח על ידי ה-S&P. אז מה שכן הייתי רוצה לראות, אם הייתי מחפש עסקה, זה עסקה באזורים האלה, 23,400. כרגע שני הנכסים נמצאים בשיא כל הזמנים, אני לא רואה שום עסקה ואני גם לא רואה משהו שיכול לעצור אותה מלהמשיך לעלות. אנחנו יכולים לראות איזשהו אולי דשדוש עד יום רביעי, כזה דבר, לקיחה אולי, החלטת ריבית, לפה ומשם המשך עליות. זה הדבר היחיד שהייתי רוצה לראות, אני לא מחפש עסקאות, כנראה שיש פה באזור הזה איזושהי תמיכה, יכול מאוד שתהיה גיחה לפה והמשך עליות, אבל זאת עסקה שהיא לא כדאית מבחינתי, ולכן צריך לשבת ולהמתין בסבלנות. אז כמו שאמרתי, נסדק 23,400, זה האזור. בהמשך אני אראה לכם גם מה זה תבנית, ואני אזכיר לכולם מה זה תבנית היפוך ואיך היא נראית. אנחנו מסתכלים כרגע על גרף 4 שעתי, ותבנית היפוך אנחנו נחפש ב5 דקתי,
זה אם אין לנו ברירה, ובאידיאל ב-15 דקתי. זה לגבי הנסדק שלנו. ביטקוין, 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 ביטקוין. אז כמו שציירתי לכם שבוע שעבר באתריום, גם בביטקוין אני מצייר, בכלל בכל נכס אני מצייר אזורי נזילות. אזורי נזילות, אני מזכיר לכולם, זה אותם אזורי התבססות. הדרך הכי נוחה אחרי זה לראות רמות מפתח, זה למתוח volume profile בתוך אזור ההתבססות ולקבל בעצם את הלבלים שלנו, כשבאמצע יש לנו את ה-POC, למעלה זה value area high ולמטה value area low. זה מתבטא בעצם בנפחים שאתם רואים כאן, כשפה באזור הזה נמצא נפח המסחר העיקרי ברמות האלה, וסביר להניח שאנחנו נקבל תגובה באזור הזה. אז מה קורה כרגע בביטקוין? יש לנו את האזור הזה שבעצם נלקח כולו, וביטקוין יצא להמשך תנועה כלפי מעלה. ותוך כדי המשך התנועה יש לנו פה בשעתי באזור הזה אזור נזילות חדש שנוצר לנו, מבחינתי רמה חדשה שהיא לגמרי אקטואלית. ויש לנו גם פה עוד איזשהו אזור התבססות. אז אנחנו נמצאים בו כרגע, מעליו יש לנו אזור התנגדות באזור ה-117, קיבלנו פה תגובה כלפי מטה, ומי שמחפש איזושהי עסקה, וגם אני לא בטוח שזו תהיה עסקה ארוכת טווח, זה מפה לפה בהמשך עליות. אני לא סתם עוצר כאן באזור הזה, באזור הזה, תכף אנחנו נסתכל עליו, אבל זאת עסקה מבחינתי, לא יודע באיזה כמות. למה היא נעצרת פה? כי פה באזור הזה בעצם יש לנו את ה-POC הגדול, ואנחנו נמשיך לקבל שם התנגדות. אז מי שיקח פה עסקה, הייתי רוצה לפחות 50% סגירה ולקיחה של כסף הביתה, ואחר כך יכול מאוד להיות שאנחנו נראה תמיכה על האזור הזה והמשך עליות. אוקיי, אנחנו יכולים למתוח גם פה את ה-volume profile שלנו, אנחנו נראה אותו בדיוק פה באמצע, נצייר לנו פה רמה והמשך עליות. מי שרוצה יכול להמתין פה, מי שרוצה יכול להיכנס פה, אבל שוב פעם אסור לשכוח שיש פה את האזור הזה והקריפטו לא משאיר נזילות. בשביל המשך עליות הוא צריך בעצם עוד דלק, והדלק שלנו נמצא כרגע פה למטה. אז מאוד יכול להיות שנקבל פה איזשהו פתילון כזה, עד לכאן, ואולי המשך עליות, אבל זה צריך להיות מגובה במשהו משמעותי פונדמנטלי. שלא נשכח שיש מפת נזילות, ובאזור ה-106 יש לנו עדיין המון כסף שלא נשכח, וזה מושך לנו את המחיר כמו מגנט, כמו שכולם יודעים, ולכן אני לא מוריד את זה לגמרי מהפרק. יכול להיות דבר כזה, ואולי גם דבר כזה. אבל אני לא רוצה לנבא את העתיד. נכון לכרגע, זאת העסקה. אם אני אצייר אותה, איפה זה? אז זה יהיה הסטופ שלנו. ועד לפה אפשר לקחת אותה. כשאני מדגיש, פה אנחנו לוקחים חצי פוזיציה הביתה, סוגרים אותה. זה לגבי הביטקוין. זה לגבי הביטקוין. איתריום. איתריום, אתם מכירים את הגרף הזה משבוע שעבר, ציירתי לכם את כל אזורי הנזילות ואת הדרך שבה הוא לקח את זה בצורה פנומנלית, אין לי מילים אפילו. איזושהי הערת אגב, דרך אגב, יש פה את האזור הזה שהרבה חיכו לו שהוא יילקח,
ואם תסתכלו בכל מיני מקומות, בכל מיני בורסאות, הוא לא נלקח, אתם רואים? הוא לא נלקח עד הסוף, ובאחד המקומות הוא כן נלקח, אתם רואים כאן, בביטסטאמפ לצורך העניין הוא כן נלקח, אז חשוב להסתכל על נכס בכל הבורסאות, כדי לראות, כדי לא לפספס איזושהי תנועה ולשבת ולחכות, לא, אני מחכה פה באזור הזה שהוא ייקח אותו, כי כרגע, נכון לעכשיו, אין לו מה לחפש פה יותר. אז מה יש לנו באתריום? אחרי שהוא התבסס לנו פה באזור הזה הרבה מאוד זמן, הוא עלה למעלה, הוא נתן פה הזדמנות, הוא חזר לקחת פה נזילות, והמשיך כלפי מעלה. אני הייתה לי עסקה מפה, שהוא התעלל בי כמה ימים טובים, הסטופ שלי היה מתחת, ורק אחרי שהוא בעצם פרץ מעליו ב-400, הסטופ שלי היה על הכניסה, את העסקה כולה שחררתי פה למעלה, ב-100%, ונכון לעכשיו אני נטול פוזיציות. אני מחכה לעסקה חדשה. אלה האזורים החדשים שיש לנו כרגע. שימו לב, הוא עלה למעלה, בדיוק על ה-POC, והתחיל להתבסס במדרגות כלפי מטה. בכל אזור כזה, זה אזור נזילות מבחינתי, שאפשר לחכות בו לעסקה. אבל אני מדגיש, לא עסקאות שורט. אנחנו בשוק שורי, ולכן אנחנו לא מחפשים עסקאות שורט, כי אנחנו נחטוף על הראש. אז בהמשך האזור הזה יכול לשמש לי כאיזושהי תמיכה, אולי לחפש איזושהי כניסה. נכון לכרגע יש לנו את שני האזורים האלה, אזור ה-4400 ואזור ה-4500. מי שירצה, אני אנסה לתפוס פה עסקה בשני המקומות האלה. קודם כל כאן, זה יראה משהו כזה, אחד, ואז אני אשחרר אותה, לפחות חצי ממנה באזורים האלה, ואז, ואז אנחנו יכולים לראות איזושהי תמיכה ב-4665, ואם אנחנו נראה אפשר יהיה לחזק ולהמשיך עליות. כרגע, נכון לעכשיו, יש לנו עסקה אחת פה, נצייר לכם אותה, היא נראית ככה, סטופ שלנו מתחת ל-value area low, והטייק שלנו אולי פה למעלה, אבל חלק גדול ממנו הייתי רוצה לשחרר פה באזור הזה. זאת עסקה ראשונה. עסקה שנייה זה דבר כזה, ועלייה כלפי מעלה, וגם כאן הסטופ שלנו הייתי רוצה לראות אותו מתחת לפתיל הזה. מי שייכנס לעסקה, כמובן שזאת עסקה יותר איכותית, זה הסטופ וזאת העסקה. זה לגבי איתריום נכון לעכשיו. ואחרון חביב, ממש שתי מילים על סולנה. סולנה עפה לנו לשמיים. נכון לכרגע יש לנו רק את האזור נזילות הזה. אני בכוונה לא מותח פיבו, כי כרגע אני לא רואה סיבה למתוח פיבו. אם אנחנו נקבל דבר כזה, התמחות על ה-value area high, אז אני רואה פה עסקה, אבל זאת עסקה בסיכון לא קטן. אם אנחנו נקבל את זה, פה אני רואה כבר עסקה הרבה יותר בריאה. פה. ואז אנחנו יודעים איפה למקם גם את הסטופ שלנו. מתחת לאזורים האלה, זה ה-value area low, ובאזור
באזור הזה אני משחרר חצי. פה למעלה, פה למעלה, אני משחרר חצי. ודבר אחרון שהבטחתי לכם, תבנית היפוך. אז אם אנחנו נפתח רבע שעתי, אנחנו נמחק את כל מה שאנחנו רואים כאן. יש לנו לבלים. ברבע שעתי שלנו, כשאנחנו רוצים לחפש נקודת כניסה, אז הנכס מגיע לפה, ויש לנו איזושהי ציפייה שזה מה שהוא יעשה. והרבה אנשים נכנסים כאן באזור הזה, ואחר כך נשרפים. כי הוא לא עושה לנו את זה, אלא הוא עושה לנו את זה, וממשיך כלפי מטה. אז אנחנו לא רוצים דבר כזה. אנחנו רוצים לקבל ודאות. איך נראית תבנית היפוך? תבנית היפוך מקבלים בצורה כזאת. אנחנו רואים ירידה לרמה שאנחנו מחכים לה. אנחנו לא נכנסים לעסקה. אנחנו רואים עלייה כלפי מעלה. כמו התחלה של התבססות. אנחנו רואים ריטסט ועלייה כלפי מעלה, וזאת העסקה שלנו באזור הזה, בנקודה השנייה בריטסט. או שאנחנו נראה דבר כזה, אנחנו נראה ירידה כלפי מטה, התמחות על אזור המפתח, עלייה כלפי מעלה, ירידה יותר עמוק, עלייה כלפי מעלה, עוד פעם ירידה לאזור המפתח, והמשך עליות. וכאן זאת העסקה שלנו. כשאנחנו יודעים שהסטופ שלנו בעצם כבר מצויר לנו. זה מה שאנחנו מחפשים ברבע שעתי. זה הציור שאני רוצה לראות. אפשר לראות אותו בהרבה מקומות אחרים, זה לא נראה בדיוק ככה. אבל בכל מקום שבו יש היפוך, זה מה שאנחנו מקבלים. תחכו לריטסט. תמיד תחכו לריטסט. זהו חברים, זה היה הטייק שלי, אני מקווה שזה לא היה ארוך מדי. ואם יש שאלות, אז אני כמובן זמין בדיסקורד. תודה ושיהיה לנו שבוע מוצלח ומלא ברווחים.